סיפר לי ידיד לפני הרבה שנים שהוא זכה להיות בעלייה ממרוקו בתחילת שנות ה-50. הוא סיפר לי שהיה, שהם עלו לארץ, הם גרו ביישוב בצפון, הרבה התמודדות היה, בפשטות, המציאות הייתה קשה, התמודדו מחלות, פרנסה. הוא אומר, איך התמודדנו עם כל איך המשפחה שלנו הצליחה לשרוד את כל המלחמות האלה? הוא אומר, הכל זה היה בזכות הסבתא שלנו. הוא אומר, הסבתא שלנו, היה לה מדף במטבח, והיה מוכן תמיד שם נרות. ברגע שהיו אומרים לסבתא, סבתא, יש פה קושי בילד מרגיש לא טוב, חולה, יש בעיה בפרנסה, יש פה איזה מחלוקת, יש פה איזה מריבה, הבית לא מסתדר. לא משנה, את הבעיות מספרים לסבתא. מה הסבתא הייתה עושה? ככה הוא סיפר לי, מה הייתה עושה? איך שהייתה שומעת שיש בעיה, ניגשת למדף במטבח, מתחילה להדליק נרות. הנר הראשון, רבי שמעון, רבי יהודה, רבי יוסי, רבי אלעזר, משה רבנו, יהושע בן נון, כל הצדיקים. קודם כל היא קוראת לכל הצדיקים. לאחר מכן הוא אמר לי, היא עומדת שם, ועד שלא מודיעים לה שהבעיה נפטרה, היא לא עוזבת את הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. אני אמרתי, הוספתי על זה הגעה, סברה משלי. אמרתי, ברגע שסבתא מרוקאית ניגשת למדף, מתחילה להדליק נרות לצדיקים, בורא עולם אומר למלאכים, תנו לה את כל מה שהיא רוצה. למה? היא לא הולכת לעזוב אותנו. היא הולכת לעמוד פה עד שאנחנו ניתן לה את הישועה. בשביל מה עכשיו איזה? מה אנחנו צריכים להאריך כל כך את הזו? תן לה כבר את הישועה. כשהוא סיפר לי את הסיפור הזה, אמרתי לו, כל העניין שלנו כיהודים, כל העניין שלנו חסידי ברסלב, זה לזכות להיות במדרגה של הסבתא המרוקאית. סבתא המרוקאית לא עוזבת את הקדוש ברוך הוא עד שלא מקבלים את הישועה. זה העבודה שלנו עכשיו. שנזכה לאור הגדול הזה של להיות כמו הסבתות המרוקאיות. את הקדוש ברוך הוא לא עוזבים. יש בעיות מיד. כל אחד לפי נטיית ליבו, לפי הפתח שהוא מרגיש, פשוט לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא עוזבים את הקדוש ברוך הוא בתפילה. אדם יכול להתחיל לקרוא תהילים, יותר נוח לאדם לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לשלב את זה, לא משנה. לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא. זה למעשה כל הניצחון וכל ההתמודדות של עם ישראל שנזכה למדרגת הסבתא המרוקאית. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.